מה קורה חברים, ברוכים הבאים לעוד סרטון חדש בערוץ שלי. ובסרטון של היום, כמו כל יום ראשון, אנחנו בדראפט טו גלורי. מכרתי את כל הקלאב שלי, זה המצב שלנו כרגע, אנחנו על 73,000, באמת זה יפה מאוד. מי שרוצה לראות את שאר הפרקים שהיו עד עכשיו, אני אשאיר קישור למטה לפרק האחרון ולשאר הפרקים כמובן אם תרצו. לפני שמתחיל לסרטון הזה חברים, אני אשמח שתירשמו לערוץ, תנו בלייק, תפעילו את כפתור הפעמון, כל הדברים האלה עוזרים ממש. ויאללה חברים, בואו נמשיך את הדראפט טו גלורי. יאללה חברים, בואו נתחיל. דראפט טו גלורי פרק 4. קדימה! קדימה! בואו נראה את המערכים. 3-5-2, 4-2-3-1, 4-1-2-1-2, 3-4-1-2 ו-4-4-2. אני אלך הפעם על 4-4-2 הקלאסי. בואו נראה מי יבוא לנו לעזור לנו. קריסטיאנו או ג'ינולה. ג'ינולה זה יהיה הבחור שלנו, מצטער מאוד קריסטיאנו, אבל ג'ינולה פשוט יותר טוב במשחק הזה. בחירה מאוד מאוד חשובה להתחלה. פה ניקח... אני חושב שאני אלך עליו בגלל הלינק, והוא גם כזה גדול באמצע. חלוץ זה גם עמדה חשובה. אמבפה, וואו, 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 איזה דראפט, אמבפה. עוד פעם קריסטיאנו היה בהזדמנות, אבל אמבפה זה אמבפה, מיליטו, גריזמן. וואו, איזה בחירה מעניינת. אני נראה לי שאני אלך פה על מיליטו. אני אלך פה על מיליטו, בואו נמשיך. הלאה, ניקח אותו. ניקח אותו, נמשיך. השער אמצע, בואו נראה אלה... וואו, מה קרה לך בשיער? סתם, האמת, אני יודע שהוא עשה את זה מזמן, סתם אמרתי את זה. אבל בואו ניקח אותו רק בשביל... ימים עברו, 36 פייס, קשר... היה פעם טוב, עכשיו פחות. חכימי זה כמובן הבחור שלנו כאן, זה המגן אולי הכי טוב במשחק. פלם לידו, אנחנו צריכים מישהו מהליגה הצרפתית. לא בדיוק מה שקרה פה, אבל ניקח את... אוקיי, ניקח אותו. אחלה בלם במילאן, בוא נמשיך. פה גם לא איזה משהו צרפתי, אין לי פה צרפתי, איטלקי, פרטרה. בוא ניקח את מרטיניאז, וואלה הוא אגדת פיפה, תמיד הייתי משתמש בו בתחילת פיפות. בוא נראה כאן, יש לנו פה קיארני, אסמאלי, רסואל, נאצ'ו, מונריאל. וואו, מונריאל פעם היה הרבה יותר טוב. איזה חבל, ושוער, ההגנה שלי על הפנים, אין לי הגנה טובה בכלל, אין לי גם כיוון להגנה, זה גם בעיה גדולה. ופה אף אחד לא נותן לי לינק, אז ניקח את אריולה, ואנחנו בבעיה גדולה בקטע ההגנתי. בהתקפה אני בסדר, בהגנה אני במצב רע מאוד. ויניסיוס! ויניסיוס החדש! וואי, איזה בחירה, איזה שחקן מדהים הוא. לא! לא, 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 וואו, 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 וואו. אוי, וואו, איפה זה, איפה זה בא? אוי, לא, אוי, לא, וואי. מי אני לוקח פה? מה עושים אחרי דבר כזה? טוב, ניקח אותו כי באמת חסר לי, נראה לי. לא, האמת שחסר לי אותו. וואלה, הוא בבול, לג'ינולה שם הוא בבול. בוא נמשיך, וואי, אני לא יודע איך ממשיכים פה. סלח, רוי, וואו, סלח מדהים. מאנה גם טוב, ניקח פה את סלח, אני חושב, הוא יתאים לי מאוד לקו, למשחק שאני רוצה. בואו נמשיך. יש לנו כאן ארנולד, ביסאקה, גורצקה. וואו, גורצקה טוב מאוד. אבל ארנולד אני צריך אותו, כן, ארנולד זה מושלם, כי אז אני עושה ככה. זה מושלם, וואו, איזה קבוצה, איזה קבוצה. וואי, גם ויניסיוס עוד על הספסל, איזה קבוצה מדהימה. לנזיני באמצע גם בא לנו בדיוק, כי חסר לי קשר מהליגה האנגלית. לא בדיוק, אבל רק שיבואו הבלמים, שיבואו הבלמים שיעזרו לנו. פה גם לא משנה כל כך. בוא ניקח אותו, וואו, R9, איזה מטורף. איזה מטורף. בוא נראה מה קורה פה. פפה. הזארד, זה פעם ראשונה שאני משחק עם R9, אשכרה, זה פעם ראשונה שאני הולך לשחק עם R9 השנה. לא יודע איך הוא, לא ניסיתי אותו, איזה כיף שהוא יצא לנו. ניקח את אודוגארד, בוא נמשיך. תן לי שחקני הגנה אבל מהליגה האנגלית, אני חייב משהו שיעזור לי מהליגה האנגלית דחוף. בינתיים אני אשים אותו, אבל זה כאילו לא באמת. ליגה אנגלית, בלם ליגה אנגלית, מישהו מהליגה האנגלית, יופי! וואו, ועוד בלם טוב. עוד בלם טוב שמסדר אותנו כמעט לגמרי, שוער גם, אני אשמח לאיזה שוער טיפה יותר טוב.
אבל לא חייב להיות חזיר, בן פוסטר זה טוב, בראבו, טיפה ידרדר. טוב, מבחינת קבוצה זה הכי טוב שיצא לי באמת, אני לא יודע מה להגיד. אני מת פשוט לנסות לשחק איתם עם R9 ואמבפה וג'ינולה ואימאלה וויניסיוס עוד בספסל, איזה קבוצה מטורפת. תן לי רק את המאמן שעשה פה 100, אין לי פה מאמן שעושה 100, יש לי פה מאמן שעושה 100, יופי. וואו, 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 יאללה חברים, בואו ניגש למשחק הראשון. משחק ראשון! סיידו, פירמינו, מסי, סטרלינג. מלמד FC, אני חושב שזה ישראלי, בוא נצח אותו. אוי ובוי! אוי לא! אוי לא, איזה גול! הפסד. אז זה היה הסרטון שלנו להיום, מקווה מאוד שנהנתם. היום זה היה יותר הגיימפליי והדראפט המטורף שיצא לי, פחות הפרסים. אם הגעתם עד לפה וראיתם הכל, תרשמו למטה אשטג R9, אני אסמן לכם בלב. תנו בלייק, תירשמו לערוץ, תפעילו את כפתור הפעמון, הדברים האלה ממש עוזרים, ונתראה בסרטונים הבאים ובלייבים הבאים. יאללה ביי.